אנחנו הולכים לדבר על ארגונים, ואני רוצה להסתכל על ארגונים באופן קצת שונה ממה שאנחנו מסתכלים בדרך כלל על ארגונים. להסתכל על זה כמו שמסתכלים על בן אדם, זאת אומרת, לראות צרכים של ארגון או את המוטיבציות של ארגון. וזה דומה מאוד, אני מניחה שנתקלתם בפירמידת הצרכים של מאסלו. היום. אז טוב שהורדתי את השקף הזה, אבל על כל פנים, כמו שיש את פירמידת הצרכים של מאסלו, אז במובן של בן אדם, אנחנו יכולים להסתכל כאילו על פירמידת צרכים של ארגון. מה הצרכים של ארגון כדי להצליח? זאת אומרת, איך הוא מגיע אל הטופ? ומה שיש כאן זה בעצם סוג של פירמידה של צרכים, אבל במונחים של ארגון ולא במונחים של האדם. כמובן שארגון בנוי מאנשים, אבל אני מדברת במונחים של ארגון. ואני קוראת לזה כאן הארגון כישות חיה, ויש כאן מספר מימדים, ובואו נעבור על המימדים האלה, מה זה אומר כל מימד. והמימד הראשון הוא המימד הפיזי, זאת אומרת, המימד הפיזי כאן מתייחס להצלחה של הארגון, וכמובן נכנסים לפה אינדיקטורים כלכליים, פיננסיים, אני יודעת מה, רווח, תזרים מזומנים, וכן הלאה וכן הלאה. וכמובן שזה בעצם האוויר של הארגון, נכון? זאת אומרת, זה החלק הבסיסי ביותר. וזה מאוד מאוד מזכיר את ההישרדות בפירמידה של מאסלו, נכון? זאת אומרת, אני קודם כל צריכה לשרוד. לפני שאני מתחילה לחשוב על דברים אחרים, אני קודם כל צריכה לדאוג שאני יכולה לשרוד. זאת אומרת, שיש לי אוכל ומים וקורת גג ואוויר לנשום. אז אותו דבר הארגון, זאת אומרת, הארגון חייב שיהיה לו תזרים מזומנים, שיהיה לו כסף להפעיל את הפעילות של הארגון, וזה בייסיק, כמובן שנשאלת השאלה מה קורה אם זה הדבר היחיד שמעסיק את הארגון. זאת אומרת, ישנם ארגונים שזה הדבר היחיד שלא מעניין אותם כלום. זאת אומרת, אם תסתכלו, היום פחות אפשר לראות את זה, כי היום זה כבר לא פוליטיקלי קורקט להגיד את זה, גם אם מתכוונים לזה. אבל אם אתם נכנסים לאתרים של ארגונים, בטח לפני מספר שנים, הייתם יכולים לראות שמה החזון של הארגון? לעשות כסף. כאילו זה הדבר היחיד שמעניין. וכמובן שארגונים כאלה, אני חושבת שהיום שאנחנו מדברים במאה ה-21, ארגונים שהמוטיבציה שלהם היא רק כסף, מתקשים לשרוד. כי אנחנו צריכים עוד דברים, כדי לשרוד. זה לא מספיק רק כסף. ברור לי שכסף הוא דבר מאוד מאוד חשוב. כמו שאמרנו, זה האוויר, המזון והמים של הארגון. אבל השאלה אם זאת המוטיבציה היחידה של הארגון. אוקיי, בואו נתקדם אל המימד הבא, והמימד הבא זה המימד הרגשי. ומימד הרגשי מתייחס למערכות היחסים בארגון, זאת אומרת, עד כמה בארגון מערכות היחסים בין העובדים לבין עצמם, בין העובדים לבין ההנהלה, הם מערכות יחסים טובות, האם יש מורל גבוה, האם יש שיתוף, בסדר, נניח עבודת צוות טובה, שיתוף פעולה. אז כמו שאתם רואים, דיברתי קודם על ארגון שהוא רק כסף, אז אנחנו מבינים שמערכות יחסים טובות בארגונים הוא גם משהו שהוא הכרחי, נכון? להצלחה של ארגון. ארגון לא יכול להתמקד אך ורק בכסף. עכשיו, מערכות היחסים הטובות האלה הם כמובן גורם משפיע, כי אם אין מערכות יחסים טובות, זה פוגע בפעילות של הארגון. עכשיו, מערכות יחסים טובות, אני יכולה להסתכל על זה מה קורה בתוך הארגון, אבל אני יכולה להסתכל גם על מערכות יחסים של בין עובדי הארגון, הנהלת הארגון, לבין גורמים חיצוניים, למשל לקוחות. האם יש יחסים טובים? האם יש, בסדר? האם השירות שאנחנו נותנים הוא שירות טוב? בסדר? זאת אומרת, זה גם גורם שהוא גורם מאוד מאוד חשוב להצלחה של ארגון. אז אם ככה אנחנו עולים רמה נוספת ואנחנו אומרים, אוקיי, מעבר לכסף, אנחנו צריכים גם מערכות יחסים טובות. בסדר? בין מספר גורמים, כל הגורמים שמשתתפים. המימד הבא זה המימד המנטלי, וכאן יש התייחס, קודם כל הנושא של המנטלי זה הנושא של למידה, למידה ארגונית אני מתכוונת. וכאן יש התייחסות למשוב פנימי ולמשוב חיצוני. משוב חיצוני זה משהו, זה פידבק שאני מקבלת מבחוץ לגבי הביצועים של הארגון. וכמובן נשאלת השאלה מה אני עושה עם הפידבק הזה. תחשבו שאני מקבלת פידבק שלילי. מגורמים, נגיד המוצר שלי משהו פגום, השירות שלי לא טוב, וכן הלאה, מה? או באתר, לא משנה, אבל כאילו משהו שמגיע מבחוץ אל תוך הארגון,
ועכשיו נשאלת השאלה מה הארגון עושה עם זה. עכשיו, ארגון יכול להתעלם. יכול להגיד, בסדר, נו, אז לקוחות תמיד מתלוננים, נכון? אפשר להתעלם. מצד שני, הם יכולים לקחת את זה מאוד ברצינות וללמוד מזה. נשאלת השאלה, אוקיי, קיבלת משוב מהסביבה, מה עשית איתו? עכשיו, אתם מבינים, ממשהו שהוא קטן, לא מטפלים בו, הוא נהיה גדול, ואז הרבה יותר קשה לטפל בו. דרך אגב, זה בהרבה תחומים. כל פידבק שיש לנו, כל דבר שיש לנו, אם אנחנו אומרים, נו, זה כלום וזה, ואנחנו מתעלמים, כי לא נוח לנו כרגע להתעסק עם זה, בסוף זה, האכבר הזה הופך להיות פיל, ואז הרבה יותר קשה להתמודד עם זה. אז זה מה שקורה, בסדר? עכשיו נשאלת השאלה, האם אנחנו מתמודדים עם זה, לומדים מהטעויות שלנו, מתקנים את מה שראוי להיות מתוקן? האם למשל, זה גם קשור לדבר הזה, נניח, האם אני משקיעה במיומנויות המקצועיות של העובדים שלי, כדי שיוכלו לתת שירות יותר טוב, או לשפר את המוצר וכן הלאה. אז אם ככה, יש את העניין של הפידבק החיצוני. מצד שני, יש גם את הפידבק הפנימי, בתוך הארגון. זאת אומרת, מה קורה בתוך הארגון? זאת אומרת, גם כאן, האם העובדים מרוצים? אז אם יש פידבק שהעובדים לא מרוצים, אז גם כאן צריך לטפל בזה שזה קטן, לא לחכות שזה יהיה הר. זאת אומרת, יכול להיות שיש פידבק שעובדים ממורמרים, לא מרוצים, אז אוקיי, בואו נברר למה. עכשיו, נשאלת השאלה, אם יש נכונות של הארגון לברר למה ולנסות לטפל בזה. בהרבה מאוד ארגונים יש נטייה להתעלם קצת, כאילו, אוקיי, בסדר, זה כבר יסתדר, או העובדים הם תמיד ממורמרים, תמיד הם רוצים יותר. נכון, אנחנו מכירים את המשפטים האלה. אז הרעיון כאן בממד המנטלי, זאת אומרת, אם אני רוצה להתקדם בשלבים, אז אנחנו אמורים קודם כל לטפל במשוב חיצוני ולטפל בו במיידי ולא לחכות שזה יתפח, וגם במשוב הפנימי, זאת אומרת, אם מערכות היחסים בתוך הארגון הן מערכות חשובות, וכבר הבנו שהן מערכות חשובות, ואם אני רוצה לפתח יצירתיות, אז אני חייבת להשקיע בעובדים שלי. אז כאן המשוב הוא משוב יותר פנימי, בסדר? וזה באמת להשקיע, אם קודם אמרתי להשקיע במיומנויות המקצועיות, במשוב החיצוני, אז כאן זה יותר להשקיע במיומנויות האישיות. אתם יודעים, לפעמים אנשים לוקחים קורסים שנראים לא שייכים בכלל לעולם העבודה שלהם. אפרופו, דרך אגב, זה גם אני, הרי אמרתי לכם, אני באתי מניהול. זאת אומרת, הדוקטורט שלי עשיתי בניהול. ובסוף החלטתי ללכת ללמוד בודהיזם ותרבויות מזרח אסיה, זה נראה לגמרי לא שייך, מה לך ולזה. והדבר הזה כל כך העשיר אותי וכל כך לימד אותי, והנה הצלחתי אפילו להכניס את זה לתוך העולם העבודה שלי. זאת אומרת, ודרך אגב, המכללה, נכון, זה היה תואר מאוד יקר, אבל המכללה הייתה מוכנה לתמוך בי, היא תמכה בחלקית, אבל היא בהחלט תמכה בי. זאת אומרת, היא אמרה, אוקיי, בסדר, אני לא יודעת מה יצא מזה המכללה, לא, היה ברור שאני לומדת את זה בשבילי. נכון? בודיזם, מה שייך בודיזם לבית ספר לניהול? אף אחד לא חשב שזה ישולב פה בתחום ההוראה שלי. זה היה, גם בעיניי, זה היה נראה לגמרי משהו. הוא כבר קיים 10 שנים. כן. אני המצאתי את זה. אבל 10 שנים. אוקיי. אני אכן המצאתי את זה, וגם כאילו חיפשתי מה קורה בעולם בעניינים של בודיזם וניהול, ויש קורסים בבודיזם וניהול. אבל זה יותר עבודה לתודעה של המנהל, נכון? כי אנחנו אומרים כל העניין תודעה, אז זה יותר כזה מעשי ובכיוון של עבודה לתודעה של מנהל. ואני דווקא רציתי לבוא מהכיוון של ארגון, כי גם הדוקטורט שלי הוא במקרו ולא במיקרו, במקרו של ארגונים. אז היה חשוב לי לבוא מתוך העולם שלי ולחבר לא התודעה של המנהל, אלא מה קורה בתודעה של הארגון. בסדר? יותר מהכיוון היותר מקרו. על כל פנים, אז אם ככה, גם מיומנויות אישיות יכולות בסופו של דבר לתרום לארגון. זאת אומרת, גם אם מישהו עושה קורס בישול, או קורס מקרמה, או קורס גינון, שזה נראה לא קשור בכלל לעולם העבודה שלו, אבל זה מעשיר אותו, ובסופו של דבר זה יכול להעשיר גם את עולם העבודה שלו. בסדר? זה לא חייב להיות משהו שהוא ממוקד בתחום העבודה. זה לא חייב להיות רק מיומנויות מקצועיות. דרך אגב, בניהול היפני אנחנו נראה את זה בשלב יותר מוכר כשנגיע לשם, שיש השקעה בעובדים גם בחלק הזה של פיתוח מיומנויות אישיות. בסדר? לשיר קריוקה. בסדר? כל מיני כאלה. אבל זה מאוד חשוב, זה מאוד חשוב. זה מפתח את האדם ברגע שהאדם הוא... אז הראש נפתח, וגם רעיונות באים. מתחומים אחרים לפעמים יכולים להגיע רעיונות אל התחום שלנו.
המשפט אי אפשר, הוא בדיוק פה הפואנטה. אז בואו רגע ננסה לראות מה שקורה עם אל על. אל על נמצאת די במלכוד, נכון? כי חלק גדול מהחרדים, זאת אומרת, החרדים נוסעים באל על, והחברה זקוקה לנוסעים האלה, הם לא יכולים להרשות לעצמם שיחרימו אותם. אבל אני מנסה לחשוב מול השכר... רגע. זה מה שרציתי להגיד. זה בדיוק מה שרציתי להגיד. יש פה קטע של סחטנות מצד אחד. מצד שני, אני אומרת, האם באמת לחרדים יש אלטרנטיבה? כאילו... לא, הם עשו את זה פעם קודם. הם יחרימו, והם ייסעו בחברה אחרת. הם ייסעו בבריטיש איירווייז. אז מה, הבריטיש איירווייז תפסיק לנסוע בשבת? אוקיי, האם יספקו להם, זה נכון, האם יספקו להם את כל הצרכים שלהם, יגידו להם, אני לא רוצה לשבת ליד אישה, אז יקימו את האישה בחברה אחרת? אז אני אומרת, האל על הוא גם צורך שלהם, זה לא רק הצורך של אל על, יש פה צורך הדדי. ואם יש צורך הדדי, אז אני אומרת, אוקיי, בואו תנסו ליישב את זה, לא באופן שסוחטים אותנו, אלא באופן יותר הוגן, גם כלפי הרגשות של החילונים שנוסעים באל על, ואני נוסעת הרבה באל על, ואני מתחילה לתהות, האם באמת? זה נכון, זה מאפשר את הסחטנות, אבל אני אומרת מבחינת חברה, אפרופו משובים, יש לך משוב. אתה יכול... אוקיי, בואו נקרא לזה כוח סחטני, כוח צרכני. אבל אתם נותנים להכירים של תרופות לאנשים חולי סרטן עד יום סוף, למרות שהם חייבים את התרופות האלה. סבבה, זה כוח צרכני, תחליט אתה, מתי אתה רוצה, אני לא יכול להתעלם. אפשר? אוקיי, בואו, זה לא משנה, המילים זה מכבסה. המילים זה מכבסה, מה זה משנה? בפועל מה שקורה זה... שמפעילים פה איזה לחץ על חברה, והחברה הזאת לא בדיוק, לא יודעת, לדעתי היא לא ממש מצליחה להתמודד עם הלחץ הזה. זאת אומרת, הפיצוי הזה של כרטיסים לאירופה יעלה להם הון. הון עתק, תחשבו, יעלה להם הון. נותנים להם את זה בתרחיב החורף שכל המושבים ריקים, יאללה, בהצלחה. בטח על מקום פנוי, וזה... האלה גם ככה הם רגישים. לא יודעת. אוקיי, בואו נעבור. מה? יכול להיות. יכול להיות. אני יכולה לקבל את המינוח שלך, שזה כוח צרכני. בתחושה שלי זה יש פה... אוקיי, בסדר. אוקיי. בואו, לא. מה? הם לא פעלו נכון אלא בעת... כן, אבל אתם יודעים, זה פעם אחרי פעם שהם לא פועלים נכון, אפרופו משוב. פעם אחרי פעם הם לא פועלים נכון. אז פעם הקימו מישהי, ופעם, נכון, כל פעם יש איזה סיפור אחר, ו... זה סתם עניין, על הפעם שהקימו מישהי, לא בדיוק כל הנשים קמו והתנגדו לנושא, ואמרו, אנחנו כוח צרכני גדול, בוא נעשה רעש. זה נכון, נכון, אבל כמו שהוא אמר, הם הרבה יותר מאוגדים, החרדים. אבל אני חושבת שאל על משלמת ותשלם מחירים כבדים, על זה שהיא לא פותרת את הבעיה. שהיא לא פותרת את הבעיה שהיא ניצבת בה, שעולה לה כסף, בסופו של דבר עולה לה כסף, ועולה לה באי שביעות רצון של החילונים בוודאי. אז הנה, את אמרת, אי אפשר. אפשר, הנה אפשר. זאת אומרת... אני רק אמרתי שהמחיר שזה מאוד מאוד גבוה. נכון, המחיר גבוה. נכון, המחיר גבוה, אני מסכימה. דיברנו הרגע על הוט, והנה, המחיר גבוה, המחיר גבוה. אבל אי אפשר, אפשר. אפשר, לפעמים הרבה יותר נוח להתעלם, לא רוצים להתמודד עם הבעיה. פנימית או חיצונית, דרך אגב, לפעמים זה אי שביעות רצון של עובדים. אבל תבינו, אם עובדים הם לא שבעי רצון, זה פוגע בסופו של דבר בתפקוד של הארגון. אמרנו, הארגון זה העובדים, לא? אז אם עובדים לא מרוצים, ואוקיי, מניחים לזה. כאילו, בסדר, נו, הבנו שהם לא מרוצים, נמשיך הלאה, אולי זה ייעלם. זה לא נעלם. זה לא יכול להיעלם. זאת אומרת, אם יש סיבה רצינית, למה עובדים לא מרוצים? אז בואו נבדוק את זה. בואו ננסה לפתור את זה, ולא... אוקיי, נראה מה יקרה. נמשיך הלאה. אז כן, לצערי, ארגונים כן מתעלמים הרבה פעמים מבעיות, ולא מתייחסים אל המשור. עם המחירים שנלווים לזה, בוודאי שנלווים לזה מחירים.
אוקיי, הממד הרוחני, זה מתייחס למחוברות פנימית וחיצונית, שזה בעצם הממד הגבוה ביותר, ואולי זה מה שעוזר לארגון להיות מצוין, זאת אומרת, בהנחה שהוא כן מתייחס אל כל השלושת הממדים האחרים בצורה רצינית. הממד הזה הוא, יש כאן מחוברות פנימית וחיצונית. המחוברות הפנימית זה עוד פעם ההסתכלות לתוך הארגון ומה קורה בין העובדים לבין עצמם, בין העובדים לבין ההנהלה. זה הרבה יותר מאשר יחסים טובים, זאת אומרת, אני מתכוונת כאן יותר ל... כן, זה יכול בהחלט להתייחס גם לזה. זה עניין גם, נגיד, יש לארגון חזון, האם העובדים מחויבים לחזון, אז זה הרבה יותר מאשר, כן, מרגישים שייכות ומחויבות אל הארגון. זאת אומרת, זה הרבה יותר מאשר מערכות יחסים טובות. כי מערכות יחסים טובות, אמרנו, זה בשלב הרגשי. אבל כאן זה יותר מזה. זאת אומרת, האם יש הלימה בין הערכים של האדם, העובד, לבין הערכים של הארגון? או בין החזון לבין איפה שהעובד נמצא? אז זה בממד הפנימי, במחוברות הפנימית. והמחוברות החיצונית מתייחסת ליחסים של הארגון עם הקהילה, עם החיצוני. זאת אומרת, זה יכול להיות הקהילה שהיא מסביב לארגון. למשל, המכללה עם ראשון לציון, נס ציון הרחובות. זאת אומרת, הקהילה הקרובה. דרך אגב, בהחלט יש מערכת יחסים די טובה, אני חושבת, בין המכללה לבין הסביבה, לבין הקהילה. אני אתן דוגמאות יותר מאוחר. וגם זה מתייחס לנושא של בעלי ברית אסטרטגיים. בסדר, איך אני יוצרת איזה שהם קשרים עם ארגונים אחרים, האם אנחנו יכולים ליצור דבר כזה ולקיים איזה שהם שיתופי פעולה. אנחנו הרבה פעמים חושבים יותר במונחים של תחרות, ואני יותר מנסה לכוון לכיוון של שיתוף פעולה ופחות לכיוון של תחרות. עכשיו, ברור שגם כשיש תחרות, התחרות צריכה להיות תחרות הוגנת. זאת אומרת, להשמיץ את המתחרים, והיום מאוד קל לעשות את זה עם הרשתות, זה דבר לא הגון ולא הוגן. אני אתן לכם דוגמה למשהו שקרה בארצות הברית לפני הרבה שנים. הרבה שנים אני חושבת שזה סדר גודל של 15, אולי אפילו יותר. הייתה חברה קטנה שיצרה תרופה נגד דיכאון. ויצאה שמועה ברשת שהתרופה הזאת היא גורמת לאנשים להתאבד. שזו הייתה שמועה שקרית. בסדר? זה לא היה נכון. אני מניחה שמישהו מהמתחרים היה לו אינטרס לעשות את זה. אני לא יודעת מי עשה את זה. על כל פנים, אני חושבת שהיא לא יודעים עד היום מי עשה את זה. על כל פנים הייתה שמועה שהתרופה הזאת שהיא נגד דיכאון גורמת לאנשים בסופו של דבר להתאבד. עכשיו, החברה יכלה להכחיש מפה ועד לא יודעת עד איפה. זה לא עזר לה. ואתם יודעים מה קרה? היא פשטה רגל. היא קרסה. קרסה בגלל שמועה. בסדר? בגלל שמועה שהיא הייתה שמועה לא נכונה, לא מבוססת. לא היה לה שום אחיזה במציאות. אז היא הכחישה וניסתה להראות ומחקרים. זה לא עזר, זה גמרנו. זה נתפס והיא פשטה רגל ולא שרדה. אז לזה אני קוראת תחרות לא הוגן. זאת אומרת, בהנחה שחברה אחרת מתחרה היא זאת שהפיצה את השמועה, אני לא יודעת אם זה אכן כך, אז זאת תחרות לא הוגנת. בסדר? אז אני אומרת, תחרות בסדר, אפשר להתחרות. אבל צריך להתחרות באופן הגון והוגן, לא... והיום זה מאוד קל, אפרופו הרשתות. מאוד קל להשמיץ, זה שיימינג, כל מיני כאלה. אז כן, זה הרבה יותר קשה לתקן. זה הרבה יותר קשה לתקן, כי ברגע שנתקעת הסטיגמה הזאת, זה יותר קשה. אוקיי, אז אם ככה, מחוברות פנימית וחיצונית, מצד אחד זה מה קורה בתוך הארגון, בסדר? המערכות בתוך הארגון, האם יש מחויבות של העובדים, האם יש מסירות של העובדים, האם העובדים מזדהים עם החזון והערכים של הארגון, והמחוברות החיצונית מתייחסת למערכות היחסים של הארגון עם הסביבה. בדרך כלל הכוונה היא לקהילה היותר מסביב לארגון, כי מה שעומד מאחורי זה,
זה שארגון לא יכול לשגשג אם הסביבה שלו לא משגשגת. זאת אומרת, אי אפשר להקים ארגון מצליח בתוך שכונת עוני. זה לא הולך. כי אז זה יוצר המון מתחים, יוצר המון מתחים, קונפליקטים, זה לא אפשרי. זאת אומרת, אנחנו כן מחויבים לייצר איזשהו קשר עם הסביבה, כדי שגם לארגון יהיה טוב וגם לסביבה שלנו יהיה טוב, בסופו של דבר. מה? מתבטל באופיום להמונים על ידי הארגון הגדול, על ידי המונופול. מה, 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 מה? נותן להם כאילו מתנות קטנות ומרגישים שאם נותנים לנו... תראה, זה יכול להיות מהפה ולחוץ. זה תמיד ככה, ואני אומרת שגם מתוך שלא לשמה זה יהיה לשמה. בסדר, גם מתנות קטנות לפעמים זה עוזר. בסדר? לפעמים זה מספק את הצורך. מספק את ה... להוריד את הראש של האנשים ולהשאיר אותם עניים. אוקיי. מתקוממים. בסדר, בסדר. אבל אני אומרת, תחשוב שמספקים תעסוקה לאנשים האלה. אז אני לא יודעת מה זה נקרא, נותנים להם דברים קטנים ומצליחים. אתה מבין, אז אתה יכול להגיד, הם מספקים עבודה, אולי העבודה הזאת היא עבודה יותר זולה, ולא יודעת. אבל אתה כן מייצר איזשהו קשר עם הקהילה, כי אחרת יהיה לך קשה לשרוד בלי זה. יהיה קשה לשרוד בלי זה. עכשיו, למשל, רציתי לתת את הדוגמאות האלה יותר מוכן, נותן דוגמה אחת, לגבי המכללה, איך המכללה יוצרת קשר עם הסביבה. וזה ממש לא מתנות קטנות. אני לא יודעת אם אתם מכירים את הפרויקט הזה שנקרא עם הפנים לקהילה. מכירים? שמעתם? אוקיי. אז עם הפנים לקהילה זה בעצם, יש שם שני מרכיבים. אחד, מרכיב של הרצאות שניתנות לקהילה. זאת אומרת, מרצים מתוך המסלול נותנים בהתנדבות הרצאות למי שרוצה, זאת אומרת, מפיצים את זה בעיתונות המקומית, במקומון, שיש הרצאה בנושא כזה וכזה. כן, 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 במכללה פה. אני בעצמי נתתי הרצאה בתחום של הבודהיזם. אז יש את המרכיב הזה, זאת אומרת, נותנים הרצאה בחינם למי שרוצה, בשעות הערב, שזה שעות שהן נוחות לאנשים אחרי עבודה, יכולים לבוא לשמוע הרצאה בתחום שמעניין אותה. עכשיו, מאחר ויש פה מספר בתי ספר, אז יש מגוון של נושאים שאפשר לתת, גם בעיצוב וגם בניהול וגם במימון וגם בסדר, בהמון תחומים. ואכן יש מגוון של הרצאות שאנשים יכולים לבוא, פשוט לבוא ולשמוע, ללא תשלום. מה? בלי לא, הרצאה חד פעמית כזאת. הרצאה חד פעמית, ללא תשלום. זאת אומרת, האנשים מהסביבה לא משלמים, וגם המרצה עושה את זה בהתנדבות. זאת אומרת, ההתנדבות היא בשני הכיוונים. והמרכיב השני שהפרויקט הזה מקיים, זה מין סדנאות או קורסים קצרים שהם כן בתשלום כבר. ושוב, זה מיועד לקהילה באזור. אבל התשלום הוא יחסית תשלום סמלי, בסדר? שוב, בנושאים שונים, והם יכולים לבוא ולשמוע. אז הנה פה אנחנו מקיימים איזשהו קשר עם הקהילה, שמתוך מחשבה שהם יכירו אותנו, אנחנו נכיר אותם, שיש קשר, יש קשר עם הקהילה, ואני חושבת שזה עושה טוב גם למכללה. אנשים מגיעים הנה, שומעים, רואים אותנו, יש כאלה שבכלל לא מכירים אותנו, בסדר, מכירים את השם, אבל לא מכירים את המקום. אז הם באים הנה, רואים מה קורה פה וכן הלאה. אולי זה בסופו של דבר גם מביא סטודנטים נוספים. אני לא חושבת שזאת המוטיבציה, אבל זה יכול להיות כמשהו לוואי, שזה גם מביא נניח סטודנטים, כי אז רואים מה קורה פה וכן הלאה. גם נותנים שירות, נותנים שירות לקהילה. עכשיו, עושים המון דברים פה בעניין הזה של קשר עם הקהילה. עושים המון המון דברים. דוגמה נוספת זה קליניקות משפטיות. שמעתם על הקליניקות? בית ספר למשפטים מקיים את זה. זה אנשים, שוב, מהקהילה פה, מהסביבה, יכולים לקבל ייעוץ משפטי. הייעוץ ניתן על ידי סטודנט עם מנטור שהוא מרצה. עכשיו, מה שקורה גם כאן יש win-win, זאת אומרת, גם הבן אדם שמגיע יכול לקבל ייעוץ משפטי ללא תשלום, וגם הסטודנט מתנסה בלתת ייעוץ משפטי, כאשר יש הדרכה והכוונה של מישהו, זאת אומרת, הוא לא יכול לדבר שם שטויות, אלא יש מרצה שמלווה את התהליך, והנה יש כאן מצב של win-win, גם הסטודנט מרוויח מזה, כי הוא מקבל איזשהו ניסיון, וגם אותו בן אדם שמגיע לייעוץ, וזה ייעוץ ללא תשלום.
מדברים היום גם על לעשות קליניקות בפסיכולוגיה, קליניקות כאלה. זאת אומרת שאנשים יוכלו לקבל שירות פסיכולוגי. זאת אומרת, כן, כן, יש מאמץ לייצר קשר עם הקהילה. הקהילה זה דבר מאוד מאוד חשוב. בסדר? הקהילה היא דבר חשוב. טוב. מה שיש כאן בשקף הזה, זה בעצם איזשהו ניסיון לראות את אותם מימדים, אתם רואים, הפיזי, הרגשי, המנטלי והרוחני שדיברנו עליהם קודם, עם המוטיבציה של העובד עצמו. זאת אומרת, לחבר בין איפה הארגון נמצא לבין איפה העובדים נמצאים. ואם אנחנו מסתכלים בממד הפיזי, שאמרנו שזה יותר הביטחון הפיננסי וההישרדות וכן הלאה, אז זה באמת יותר נמצא, בן אדם יותר נמצא בתחום הזה, הוא קודם כל רוצה שיהיה לו ביטחון, נכון? זאת אומרת, אם אני משווה את זה, בסדר? אני עושה פה איזה מיקס בין איפה הארגון נמצא לבין איפה העובד נמצא. אז עובד יכול להימצא במקום הזה שהוא רוצה קודם כל שיהיה לו ביטחון תעסוקתי מסוים. עכשיו, הרבה פעמים אנשים שנמצאים כאן הם מה שנקרא ג'וב. אתם רואים, יש פה שלושה רבדים של עבודה, ג'וב, קריירה ושליחות. ג'וב, הכוונה היא, זה יותר משרות שהן משרות לטווח קצר. זאת אומרת, עבודה שהרבה פעמים לא דורשת איזו מיומנות מקצועית רבה. ולמשל, כמו שסטודנטים ממלצרים. אז בסדר, למשל, אם אני מסתכלת על סטודנט שעובד במלצרות, רגע, שנייה, תכף נגיע גם לאלה, במלצרות, אז בעצם כל מה שהוא צריך זה את הכסף בשביל עכשיו, אתם יודעים שיהיה לו לשלם שכר דירה ולבילויים שלו וכן הלאה, הוא לא רואה בזה איזה קריירה וייעוד, נכון? זה מין משהו כזה לטווח קצר. כמובן שזה יכול להיות משהו שהוא יותר לטווח ארוך, ועדיין הוא איזושהי עבודה עם חוסר במיומנויות מקצועיות. למשל, כמו שאת אמרת, עובדים באיזשהו מפעל, נניח. למרות שגם בחלק מהמפעלים עדיין את צריכה מיומנות, איזושהי מיומנות. אבל קשה לקרוא לזה קריירה, נכון? זה לא איזה משהו שהוא הגשמה עצמית או משהו כזה. זאת אומרת, אורז בבית חרושת, אז גם נכנס לתוך הקטגוריה הזאת. זאת אומרת, הוא נמצא יותר בקטע שהוא רוצה קודם כל להביא את הכסף למשפחה שלו, נכון? שיוכלו לקנות את האוכל ואת ה... אז, אבל זה לא קריירה. אז אמרנו, בדרך כלל פה גם אין מיומנות מקצועית. מבחינת האינטליגנציה הנדרשת היא אינטליגנציה מנטלית. זאת אומרת, איזושהי אינטליגנציה אנחנו צריכים כדי לבצע את העבודה הזאת. התגמול הוא חיצוני, נכון, אנחנו עושים את זה בשביל כסף, בדרך כלל. ואנחנו, זה למען איזשהו אינטרס אישי. נכון, נגיד סטודנט או אפילו מישהו במפעל, או בסדר, אז הוא עושה את זה, זה האינטרס שלו. הוא רוצה להביא אוכל למשפחה שלו. עכשיו, אם אנחנו עולים לרמה יותר גבוהה, הערכה עצמית ויחסים, זאת אומרת, יחסים טובים, הרבה פעמים יחסים טובים עוזרים לנו בהישרדות, נכון? תחשבו על עוזרת בית, אז היא כן, היא מנסה לשמור על איזושהי יחסים טובים עם המעבידה שלה, נכון? כי זה שומר לה על הפרנסה. זה יותר יחסים מהמקום הזה, של יחסים ש... אנחנו חייבים אותם כדי לקיים את העבודה שאנחנו. תחשבו, מלצר, אז הוא צריך איזשהם יחסים טובים עם האחראי משמרת כדי שייתן לו משמרות טובות, נכון? זאת אומרת, את זה אנחנו מקיימים איזושהי מערכת יחסים שמשפרת את היכולת שלנו לשרוד. בסדר? משפרת. עדיין אנחנו, אתם רואים, ברוב המקרים אנחנו נמצאים כאן, ב-level הזה של העבודה, אבל כאן אני צריכה גם, מעבר למיומנות המקצועית, גם מיומנות חברתית. נכון? היא צריכה להיות מסוגלת לייצר את הקשר הזה. השלושה האחרים לא משתנים. הדבר הבא בקשר, בחלק המנטלי, שזה כבר הנושא של למידה, כאן זה הופך להיות יותר משמעותי. זאת אומרת, קודם כל אנחנו מדברים כבר על קריירה, שקריירה זה משהו שהוא לטווח ארוך. זאת אומרת, אנחנו מביאים את המאוויים, את הרצונות שלנו, את הרצון שלנו לסטטוס, לקידום, להגשמה עצמית, נכון? זה כבר לא איזה ג'וב כזה, משהו כלאחר יד, אלא זה עבודה שהיא הרבה יותר משמעותית עבורנו, ואנחנו משקיעים בה גם הרבה יותר אנרגיה מאשר בג'וב. אבל הדבר הזה דורש השכלה כמובן, נכון? קשה מאוד להגיע לקריירה ללא השכלה, ומה שמוביל אותנו זה הרצון להגיע להישגים. הישגים אישיים, הישגים מקצועיים, נכון? אוקיי. כמו שאתם רואים, יש כאן איזשהו קו עבה אחרי הדבר הזה, בתוך הדבר הזה. והקו העבה הזה מסמן טרנספורמציה.
וזה זה שלב שבו הבן אדם עובר שינוי מהותי בהסתכלות שלו על העבודה שלו מצד אחד ועל החיים שלו. בסדר? זאת אומרת, יש שינוי מהותי בערכים של האדם. זה לא חייב לקרות. לא לכולם זה קורה. הרבה מהאנשים נמצאים שם, נכון? עושים קריירה וזה, וזה לא עושים, אין טרנספורמציה. עכשיו, טרנספורמציה יכולה להיות אבולוציונית. זאת אומרת, משהו שמתפתח בנו עם הזמן, ואז פתאום אנחנו עוצרים רגע וחושבים ואומרים, אוקיי, מה אני רוצה? בדרך כלל, או הרבה מאוד פעמים, הטרנספורמציה מתרחשת כתוצאה מאיזשהו אירוע משברי. קושי מאוד גדול שגורם לנו לעצור ולחשוב, רגע, האם אלה החיים שאנחנו רוצים? האם זה מה שמעניין אותי? אז כמו שאמרתי, זה יכול להיות אבולוציוני, זה יכול להיות משהו התפתחותי. אבל הרבה פעמים מה שגורם לנו להתחיל לעשות את הדין וחשבון העצמי הזה, זה איזשהו משבר. זה יכול להיות מחלה, זה יכול להיות משבר משפחתי, זה יכול להיות פיטורים, פיטרו אותי מהעבודה, ועכשיו מה אני עושה עם עצמי. בסדר, זה יכול להיות הרבה מאוד דברים, אבל אני מדברת על משהו משברי. דיברנו על נושא של טרנספורמציה. זה ממשבר? לא, זה לא חייב להגיע ממשבר. לא חייב, אבל הרבה פעמים משבר גורם לנו לאיזשהו... כן. נחישות כזאת, כי נכון. מה המשבר לא היית נחושה עכשיו וכאן וללמוד. חד משמעית לא, אני מניחה שלא הייתי עושה את זה. כי אם את יודעת, הייתי דוחה את ההתלהבות הראשונית שהייתה לי, זה כבר לא היה קורה. זה כבר לא היה קורה. וההפסד היה הפסד גדול, מבחינתי, בטח הפסד גדול. אבל זה בדיוק מה שיצר. זאת אומרת, אני חושבת שדיברנו על הנושא של המוות, לא? כי בהקשר של הגברת הזאת שהיה לנו פה, ואנחנו לא יודעים הרי מתי ינחת הפטיש, אם הוא ינחת. הוא ראה בנושא של בודה, שהוא לא ראה מוות, כי לקחו אותו והכניסו אותו, ולא... הוא לא ידע מה זה מוות ומה זה חולי. בהקשר הזה דיברנו. לא, לא. פתרון הסבל הוא הגיע מהעניין של שהוא לא יראה. אבל לא, אבל אני חושבת שדיברנו בהקשר של... כן, שם, צ'אפ, פעם ה... פעם ה... כן, כן. כמה צ'דרון, שכחתי את השם. על כל פנים, אני באמת אומרת לכם את זה עכשיו, לא צריכים משבר בשביל לעשות שינוי בחיים. אם יש לכם איזה פשן למשהו, תעשו אותו עכשיו, אתם לא יודעים מה יקרה מחר. אם יש פשן, צריך לעשות אותו באותו זמן שאנחנו... בסדר, סבבה. אבל אני מתכוונת לעניין הזה שבאמת, אם יש משהו שמעניין אתכם, תלכו אחרי הלב שלכם, תגשימו את החלומות שלכם עכשיו. לא אחר כך, לא מחר, לא בעוד שנה, לא כשנצא לפנסיה נקרא את הספר הזה. אם זה הספר שמעניין אותי לקרוא, נקרא אותו עכשיו. למה אני צריכה לצאת לפנסיה בשביל לקרוא את הספר? זאת אומרת, הרבה דברים אנחנו אומרים, אחר כך נעשה את זה. ואני אומרת, לא, תעשו את זה עכשיו, כי אנחנו לא יודעים מה יקרה. ואנחנו צריכים למצות את החיים כאן עכשיו. בסדר? אוקיי, חזרנו. חזרנו ל... מה? חזרנו לכאן ועכשיו. אז אם ככה, הרבה פעמים טרנספורמציה מתרחשת בעקבות אירוע משברי. בסדר? זה יכול להיות גירושים, זה יכול להיות פיטורים, זה יכול להיות כל מיני דברים שגורם לנו לעצור רגע ולעשות את הדין וחשבון עם עצמנו, מה חשוב לנו ומה לא חשוב לנו בחיים שלנו. בסדר? אבל אתם מבינים שבן אדם שמגיע אל השלב הזה, לא כולם מגיעים אל השלב הזה, אמרתי, זה יכול להיות גם אבולוציוני, כן? בסדר, יש התפתחות. לא, זה לא חייב להיות משבר. אבל הרבה פעמים זה משבר. אבל הבן אדם שמגיע אל השלב הזה, ומתחולל בו השינוי הזה, ההסתכלות השונה הזאת על החיים, הוא יסתכל על העבודה שלו כבר באופן אחר. הוא כבר לא יהיה מוכן לעבוד את האין סוף שעות בשביל סטטוס ומכונית ומשכורת גבוהה, אלא הוא ירצה יותר עבודה שיש לה משמעות. כי הוא כבר נמצא במקום כזה שהוא רוצה למצות, הוא רוצה את החיים כפי שהוא רואה אותם, בהתאם לערכים שהוא רואה אותם. ולכן באמת אתם רואים זה איזשהו קו שמבחין בין מה שקורה בשלבים היותר נמוכים לבין מה שקורה בשלב האחרון. ובשלב האחרון, שהוא השלב הרוחני, הבן אדם יותר בא מהמקום שהוא רוצה לחולל שינוי, סליחה, הוא רוצה עבודה עם משמעות,
הוא רואה בעבודה שלו שליחות וייעוד, זאת אומרת, זה כבר לא עבודה רק קריירה, זה הרבה יותר מאשר קריירה, בסדר? הוא ממש רוצה שם את ההגשמה של המאוויים שלו, של הרצונות שלו, של החלומות שלו. מעבר להשכלה שכמובן חייבת להיות, יש כאן הרבה למידה על העצמי, בסדר? למידה עצמית, גדילה אישית, מודעות יותר גבוהה לרצונות שלנו, לצרכים שלנו, לחלומות שלנו. האינטליגנציה מעבר למנטלית צריכה להיות פה אינטליגנציה רגשית. אינטליגנציה רגשית זה היכולת שלנו לנהל את הרגשות שלנו ושל האחרים בצורה יותר טובה. התגמול הוא כאן הרבה פעמים הרבה יותר חשוב, התגמול הפנימי מאשר תחושת הסיפוק והתחושה שאני עושה משהו בעל משמעות, היא הרבה יותר חזקה וחשובה מאשר הכסף שמגיע בסוף החודש לבנק. והמיקוד הוא יותר מעבר לאינטרס האישי, תמיד יש אינטרס אישי, אבל מעבר לאינטרס האישי זה גם טובת הכלל. זאת אומרת, לעשות משהו למען אחרים, ולא רק למען עצמי. אז זה השקף הזה. כן. זאת אומרת, כן, נכון. זאת אומרת, מאחר והמנטלי זה גם למידה. נכון? אמרנו, המימד המנטלי זה הלמידה. מה? אותו דבר, בעניין הזה גם, זה גם סוג של, כאילו, אמרתי, המנטלי, שדיברנו קודם על מנטלי, אמרנו זה למידה. נכון? אמרנו שיש את המשוב פנימי, משוב חיצוני, הנושא של למידה. אז גם כאן יש כמובן את המימד הזה של גדילה, שזה מאוד חשוב בהתפתחות האישית, הנושא של הגדילה. כאן זה נכנס בעניין שאני כבר צריכה מעבר להשכלה, זאת אומרת, השכלה היא לא מספיקה. אז זה בעצם מצליב, זה אותו דבר. זה לא משהו אחר, זה אותו דבר. עכשיו, אתם צריכים להבין, אני לא חייבת לעבור את כל השלבים האלה. נכון? אנחנו יכולים להיכנס באמצע. זאת אומרת, אני לא צריכה קודם כל להיות מלצרית ורק אחר כך להגיע לייעוד שלי. בסדר? אני יכולה כמובן, כל בן אדם בהתאם למיקום שלו, יכול להיכנס במקום אחר פה בתוך, למשל, כל איזה היררכיה הזאת. בסדר? אתה מבין את הרעיון של הגדילה? הגדילה נמצא גם כאן וגם כאן. זאת אומרת, הרעיון הוא שמעבר להשכלה, אתה צריך עוד משהו בעניין של הלמידה. מה? מה הקושי? הגדילה אישית, שזה צמוד להישגיות שם במקום הזה. זה כבר מעבר להישגיות. זאת אומרת, בגלל שזה מימד מנטלי, ומימד מנטלי... אולי אתה יכול להגיד שהישגיות, דיברנו על למידה פנימית חיצונית, אז אתה יכול להגיד שהישגיות זה יותר משהו חיצוני. נכון? אתה רוצה להשיג משהו. כן, אתה רוצה להשיג, כן, נכון, אתה רוצה להשיג סטטוס, שכר יותר גבוה וכן הלאה. והגדילה האישית זה המשהו היותר פנימי, הלמידה היותר פנימית. אז כאילו אם אנחנו מסתכלים על שני הממדים של המנטלי, שיש משהו חיצוני ויש משהו פנימי. בהישגיות זה יכול להיות גם למידה של מיומנויות מקצועיות. נכון? כי המיומנות המקצועית עוזרת לך להישגיות יותר גבוהה. אתה איתי? וכאן, בגדילה האישית, זה יותר למידה. זה לא חייב להיות רוחני. זה יכול להיות, גם אם אני עושה קורס בישול, זה יכול להשאיר אותי, זה לא חייבת איזה... נכון, בשביל הכיף שלך. נכון. במובן זה את יכולה להגיד שזה רוחני, אבל בדרך כלל כשאנחנו מדברים על רוחני, אנחנו מדברים על כל מיני... לא, אוקיי. כן. כן. אוקיי. גדילה פנימית יותר מסתכלת, כי גדילה אישית זה עדיין נתפס כאילו משהו מאוד חיצוני. אתה יכול להשיג משרד מנכ"ל, אבל עדיין להרגיש תקוע. אתה יכול להגיע להישאר במשרד סמנכ"ל, אבל להרגיש שאתה מאוד מאוד גדלת ונהיית בן אדם טוב יותר, גדול יותר, מפותח יותר, אבל למרות שלא השגת הכי גבוה שהשגת. כי זה יש את הטייטל ואת המעמד, ויש את איפה שאתה נמצא בגדילה שלך, ב-added value שאתה נותן לעצמך. נכון. אבל אני יכולה לקבל את מה שאתה אומר בעניין הזה, שזה אולי גדילה פנימית. אני לא בטוחה שיש פה הבחנה בין פנימית לאישית. אבל אני חושבת שכן, שהמובן כאן הוא פנימי, גדילה פנימית. כאילו נתפס לי כמשהו מאוד אגואיסטי. אוקיי, אז לא, אז זה לא הכוונה. זה משהו אישי לעצמי, כאילו, הגדילה האישית של... תראה, בסופו של דבר אתה עושה לעצמך. אבל... זה לא שאני בא ומשוויץ עכשיו, תראו איך גדלתי ב... נכון, אז אני מסכימה עם הניסוח הזה, אני אפילו מוכנה לתקן את הניסוח, לצורך העניין.
בסוגריים לגיל הקיינן גם. טוב, אמרנו קודם שבעצם, תראו, מבחינת ארגון, איזה סוג עובדים הוא היה רוצה? ארגון, ברור שהוא פחות רוצה עובדים מהסוג הזה, והוא יותר רוצה עובדים שהעבודה שלהם היא השליחות שלהם. נכון? תחשבו. כי זה עובדים הרבה יותר מחויבים. יותר מסורים, יותר מחויבים, יותר מחוברים למה שקורה לארגון. אז בוודאי שהשאיפה של ארגון היא שהעובדים שלו יהיו יותר מהלבל הזה. ועכשיו אני שואלת השאלה, אוקיי, מה הארגון יכול לעשות על מנת לספק את התנאים הראויים כדי שהעובד יהיה עובד עם מוטיבציה של שליחות או של ייעוד? כי אתם מבינים, אם אנחנו לא מספקים את התנאים, זה לא יקרה. זה לא יקרה. ואם אנחנו מסתכלים על זה, אז תראו, נגיע, למשל, דבר ראשון, תחושת חיבור לזהות הארגונית. זאת אומרת שצריכה להיות איזושהי אלימה בין הזהות של העובד לבין החזון של הארגון. אני אתן דוגמה למה אני מתכוונת. למשל, תחשבו אותי, כבר הבנתם מי אני, ועכשיו אני עובדת בבית חרושת לסיגריות. עכשיו, אתם מבינים שיש אי-אלימה בין מי שאני לבין מקום העבודה שלי. אז ברור שהעבודה הזאת לא תהיה הייעוד שלי או השליחות שלי, כי אני לא מתחברת לחזון הזה של הארגון שהוא נניח מייצר סיגריות. בסדר? אז כמובן צריכה להיות איזושהי הלימה בין מי האדם, מה הזהות שלו, מה הערכים שלו, לבין מה שקורה בארגון שבו הוא עובד. בסדר? ברגע שזה מתנגש, אין מצב שהעובד הזה ירגיש לחוד במקום העבודה הזה. בסדר? אז אם ככה, זאת הכוונה, תחושת חיבור לזהות הארגונית, שיש הלימה בין איפה העובד נמצא לבין החזון והערכים של הארגון. בסדר? זה ברור, נכון? אני לא צריכה לפרט יותר. אוקיי, מענה לכישרונות ומאוויים פנימיים, למשל, אם יש לי כישרון מיוחד או יכולת מסוימת, או הארגון, אם הוא רוצה באמת שהעובד שלו יפרח ויגדל ויהיה יצירתי, צריך לנסות להתאים לו את העבודה שתתאים ליכולת שלו, לכישרון שלו, לצרכים שלו. זאת אומרת, אם יש פרופסור ונותנים לו להיות המנקה של הבניין, סתם אני נותן דוגמה קיצונית, אבל אנחנו יודעים שעם הרוסים זה קרה, כמו ההוא הסופר שהיה שוער באיזה חניון, נכון? שמעתם על זה? גילו אותו במקרה. אוקיי, אז היה מישהו אני חושבת שהוא לא היה, הוא במקור לא היה סופר, אני חושבת שהוא היה משהו שקשור לאומנות. עכשיו הוא בא לארץ, לא מצא עבודה במקצוע שלו, תחשבו למשל מבקר אומנות, לא מצא. ואז הוא עבד בתור שומר באיזה חניון. ובזמן הזה שהוא יושב הרבה זמן ולא עושה כלום, אז הוא התחיל לכתוב, הוא כתב והתפרסמו כבר שניים או שלושה ספרים שלו, היה על זה כתבות בטלוויזיה וכן הלאה, שכאילו הכתיבה שלו היא מאוד ייחודית ויש לו יכולות מאוד גדולות. על כל פנים, אז אם יש לי פרופסור ליערות, נכון? יש כל מיני מקצועות כאלה רוסים שאין מה לעשות איתם בארץ, כי אין פה ממש יערות, ועכשיו הוא הופך להיות מנקה כי אין לו ברירה, הוא צריך להתפרנס, אז אתם מבינים שהניקיון לא יהיה בדיוק הייעוד שלו, נכון? עכשיו, אם הייתי יכולה לספק לבן אדם את משהו שעונה על הכישרונות שלו, על היכולת שלו, אז יש סיכוי יותר טוב שבאמת הבן אדם הזה ירגיש יותר מחויב ומרגיש שמקום העבודה באמת עונה על הצרכים שלו. אז הרעיון הוא לנסות לראות מצד הארגון, לזהות את הצרכים, את המאוויים של אותו עובד, ולנסות, תחשבו, יש לי מספר ג'ובים, אז אני יכולה לראות, נכון? יש לי נגיד מספר פרויקטים. אז במקום להנחית עליו פרויקט, להגיד לו, תראה, יש פה חמישה פרויקטים שעכשיו אנחנו צריכים להעביר, בוא תראה למה אתה יותר מתחבר. בסדר? עכשיו, ברגע שהוא יותר מתחבר לפרויקט מסוים, אתם מבינים שהוא ישקיע בו הרבה יותר, מאשר אומרים לו, אתה עכשיו עושה פרויקט ג' בסדר? שזה נניח בכלל לא מעניין אותו. אז הארגון פה צריך להיערך, לנסות לענות על, לא תמיד הארגון יכול לענות על ה...
אבל זאת הכוונה. הכוונה היא שכן, אנחנו מנסים לאתר את הכישרון של הבן אדם, איפה הוא רוצה לבוא לידי ביטוי, ולנסות לגבש איזשהו משהו שהוא יוכל לבוא לידי ביטוי באותו מקום. תרבות ותנאי עבודה. בעניין של תרבות ותנאי עבודה, אז שוב, אנחנו צריכים שהתרבות של הארגון תספק את, את הצרכים של האנשים. אני אתן דוגמה. קודם כל, ישנם ארגונים שהם מאוד נוקשים. מתחילים לעבוד ב-8 או ב-7, מסיימים ב-7, וזהו. עכשיו, ישנם, נגיד, בתחום ההייטק, יש עובדים שהם מאוד רוצים לעבוד מהבית. עכשיו, אני יכולה להגיד לכם מהבן שלי, שהיו מקומות עבודה, שאמרו לו, לא, אצלנו כל יום באים, אין דבר כזה. אולי פתאום נצטרך אותך. פתאום נצטרך אותך. אז, וישנם מקומות שהם יותר גמישים. זאת אומרת, אוקיי, בסדר, אנחנו צריכים אותך, אז אנחנו נגיד לך שביום שני בשעה 9 יש ישיבה ואתה תגיע. או יכולים להיות יותר גמישים, אמהות לפעמים צריכות להכניס את הילדים לגן בשעה 8, אז הן לא יכולות להתייצב לעבודה בשעה 8, הן רוצות להגיע בשעה 9. עכשיו, ארגון יכול להיות מאוד נוקשה ולהגיד, לא, אנחנו מתחילים בשעה 8. עכשיו תשברי את הראש יחד את זה, ועכשיו היא צריכה, כן, כדי לדאוג שמישהו אחר יכניס את הילד בזמן ושהיא תוכל להגיע. אתם מבינים שברגע שאנחנו באים אל העובדים, אל הצרכים שלהם, אל הרצונות שלהם, אז יש להם הרגשה יותר טובה, לא שיושבים להם על הראש, והמיקרו-מנג'מנט זה משהו שהורג יצירתיות. זאת אומרת, יושבים לך על הראש, אומרים לך, לא, את זה אתה עושה עכשיו, את זה אתה עושה אחר כך, ואת זה ככה, ואת זה ככה, וזה חלק מתרבות של ארגון. יש ארגונים שיש בהם יותר את זה, שפשוט יושבים על העובדים, אומרים לו, את זה אתה עושה, וכל רגע שואלים אותו, נו, ואיך התקדמת ומה עשית? ויש ארגונים שנותנים יותר ספייס לעובד ונותנים לו יותר לבוא לידי ביטוי, ואז הוא באמת יכול לפרוח, כי כשיושבים לך על הראש, גם אם יש לך רעיונות, הם כבר פרחו הרעיונות האלה. גם למה לי להעלות אותם? זה כבר ישר מראש יש לי מין תחושה לא נעימה עם מקום העבודה, אז למה לי בכלל להתאמץ? אז כל הרעיון הוא שאנחנו מאוד גמישים, ואתם יכולים לראות את הארגונים שאנשים רוצים לעבוד בהם, כמו מייקרוסופט, כל הארגונים האלה שיש להם חדרי כושר ומכבסה וחדרי אוכל ולא יודעת מה, וגני ילדים למטה וכן הלאה וכן הלאה. זה בא בדיוק, זה לא, אני לא יודעת אם זה בא בדיוק, אני יכולה להגיד גם את הצד השני. זאת אומרת, זה יכול לבוא מהמקום שאנחנו מספקים לעובד תנאים מאוד מאוד טובים כדי שהוא יוכל להיות בעבודה שלו שקט. כשהוא יכול להיות שקט בעבודה. זאת אומרת שאם ילד של מישהי נמצא בגן למטה, אז היא יכולה פעם פעמיים ביום לרדת לראות מה שלום הילד, ואז היא יכולה לחזור לשולחן העבודה שלה יותר רגועה. זו צורה אחת של הסתכלות. כמובן שהצורה האחרת היא הצורה הפחות נעימה, שזה דרך לשעבד את העובד. זאת אומרת שהוא התכוון לעבוד 8 שעות ולחזור הביתה, לא, אז יש לו פה גם את המכבסה ואת המסאז' ואת זה, אז אל תחזור הביתה, תמשיך לעבוד עוד כמה שעות. אפשר גם להסתכל על זה בכיוון הזה. אבל בואו נסתכל על זה, נניח שהעולם שלנו הוא חיובי. אז בעולם חיובי, אז אנחנו מדברים על זה שנותנים תנאים כדי שהעובד יהיה יותר רגוע, שלב ושקט במקום העבודה שלו, והוא יוכל להפיק מעצמו יותר. בסדר? להפיק מעצמו זאת אומרת גם להביא את עצמו יותר לידי ביטוי, יכול להיות יותר יצירתי. אתם יודעים, יש להם כל מיני פינות והרסלים וכל מיני כאלה. יכולים לשבת, לראות מה קורה שם. אוקיי, אימון אישי ומקצועי, גם כאן אפשר לקרוא לזה אימון פנימי, אפרופו אישי, אפשר להחליף את כל האישי בפנימי. והרעיון הוא שכמובן שהמקום העבודה, הוא לא כמובן, בהרבה מאוד מקומות עבודה יספקו לך את האימון המקצועי שאתה צריך. זאת אומרת, אם אתה צריך לעבור קורס במשהו, אז ישלחו אותך לקורס. ישנם מקומות עבודה שלא, יגידו לך תקרא ספר. בסדר, שב בבית, תקרא את הספר ותלמד לבד. אבל אם אנחנו רוצים לתת הרגשה לעובד, הרגשה שמשקיעים בו, אז אם יש צורך מקצועי לעבור איזשהו קורס, אז שולחים אותו לקורס היהודי הזה. עכשיו, אימון אישי זה בדיוק העניין של שהאם הארגון מוכן להשקיע גם בהתפתחות האישית של העובד או בהתפתחות הפנימית של העובד, ולא רק בקטע המקצועי. כמו שאמרתי לכם, ביפן חלק מהשכר מוקדש להתפתחות אישית. זאת אומרת, אנשים יכולים לקחת איזה קורס שהם רוצים. זמנם החופשי, יכולים לקחת איזה, לפעמים זה גם מוקצה להם זמן במקום העבודה. זאת אומרת, שהם יכולים לקחת, והם יכולים לקחת איזה קורס שהם רוצים, באיזה תחום שהם רוצים, ובמקום העבודה משלם את זה, זה הקטע החשוב. מקום העבודה משלם את זה, זאת אומרת, הוא מעודד את זה שאנשים
ילמדו סתם, סתם לנשמה, מה שנקרא, או להתפתחות אישית, בסדר? מתוך מחשבה שבן אדם שחווה כל מיני חוויות שהן לא רק פרופר המקצוע שלו, הוא בן אדם יותר גמיש, יותר פתוח, יותר ביקורתי, יותר יכול לראות דברים. בסדר? כי הוא מתנסה גם בעולמות תוכן אחרים. זה מאוד מעשיר את הבן אדם. אז הרעיון הוא שגם שם אנחנו עושים. אוקיי, מה עוד יש לנו פה? אוקיי. עכשיו, הדבר הזה בעצם מוביל אותי, כל מה שסיפרנו עד עכשיו, מוביל אותי לעניין של אנחנו כמנהלים בעתיד או עכשיו, ואנחנו רוצים לחולל איזשהו שינוי. בסדר? רוצה לחולל שינוי בארגון שלי. אני רוצה, למשל, שארגון יהיה יותר עם אוריינטציה של שליחות ופחות, נניח, אוריינטציה של קריירה. עכשיו, אי אפשר להנחית דברים על עובדים. אני לא יכולה להגיד, עכשיו אתה, זה הייעוד שלך. לא, זה משהו פנימי, נכון? אז השאלה היא, אם אנחנו יכולים לעשות איזושהי דיאגנוזה של הארגון ולראות בכלל איפה נמצאים העובדים שלנו, כדי לדעת אם בכלל יש לי סיכוי מולם. כי אם הבן אדם נמצא בשלב הפיזי, למשל ההישרדותי, אז מה אני אדבר איתו עכשיו על ייעוד? איפה ייעוד ואיפה? מה? הוא בכלל זה לא, הוא קודם כל צריך אוכל, נכון? זאת אומרת, הוא קודם כל צריך את הדברים הבסיסיים, אז מה אני אדבר איתו עכשיו על ייעוד? אני אתן לכם דוגמה, אם לא עושים דיאגנוזה נכונה, עושים שטויות. יצא לי להכיר פעם בעל חברה, שהוא היה עם רעיונות בודהיסטיים כאלה ומדיטציות וכל מיני כאלה. עכשיו, הוא היה בעל החברה. אבל בחברה הזאת לא עבדו הרבה אנשים, נניח סדר גודל של 10 אנשים. והוא אמר, אוקיי, כל יום בשעה 9 אנחנו מתכנסים בעולם, עושים ביחד מדיטציה. אתם מבינים שהייתה התקוממות כללית? כאילו, אי אפשר להכריח אנשים לעשות מדיטציה, זה משהו שהאדם צריך לרצות לעשות את זה. וכמובן, אחרי איזשהו זמן שהוא קפה את זה עליהם, כל יום בשעה 9 כולם מתייצבים באולם, עושים מדיטציה, אז בסדר, אז באו, הכריחו אותם, באו. אבל בשלב מסוים הייתה התקוממות, והוא נאלץ לבטל את זה, הוא נאלץ לבטל את זה. זאת אומרת, אם העובדים לא נמצאים שם, אנחנו לא יכולים לכפות עליהם, זה גם לא הוגן לכפות על אנשים משהו שהם לא נמצאים במקום הזה, וגם זה לא יעיל, זה לא אפקטיבי. זאת אומרת, בן אדם שלא נמצא, שיושב, אוקיי, יושבתי עם רגליים ועצמתי עיניים, אני לא מפיקה מזה כלום אם אני לא נמצאת שם, בסדר? זאת אומרת, גם אין בזה שום תועלת, זה רק מביא רגשות לא טובים כלפי הארגון, או כלפי, במקרה הזה, כלפי בעל הארגון. אבל לפחות הוא הבין שהוא טעה וזה. אז אם ככה, הרעיון כאן, בעצם לעשות איזושהי דיאגנוזה של, אוקיי, איפה העובד שלי נמצא, אם אני בכלל יכול לדבר איתו על משהו שאני רוצה, או אולי אני צריך להוליך אותו לאט לאט אל המקום שאני רוצה. בסדר? כי אם הוא לא נמצא שם, אז זה יפה מאוד שאני רוצה. אז אני רוצה עכשיו שהארגון שלי יהיה בודהיסטי. אני רוצה, אבל אם העובדים לא שם, אז לא, זה לא יקרה. אוקיי, אז בואו נראה, יש פה שבעה שלבים. ובואו נתחיל עם הראשון. הראשון זה ההישרדות, שזה בעצם הלבל, נגיד הנמוך ביותר, שבו עובד כל מה שמעניין אותו זה הצ'ק בסוף החודש. בסדר? הוא צריך לשרוד. זאת אומרת, אותו אחד שהוא אורז במפעל עופות, מה שמעניין אותו זה לא העוף ולא האריזה. מה שמעניין אותו זה בסוף החודש שיהיה צ'ק שהוא יוכל לשלם את השכר דירה, לקנות אוכל לילדים ו... שאשתו תהיה מרוצה. זה כל מה שמעניין אותו. עכשיו, עובד כזה, תחשבו שהוא נמצא בשלב הזה, אז גם אם יש לו יכולת להציל סמכויות, הוא לא יציל סמכויות, נכון? כי הוא נורא פוחד, זה בן אדם שמרגיש מאוים, הוא נמצא בעולם מאיים, נכון? כי הוא צריך לשרוד. אם הוא צריך לשרוד, זה אומר שהעולם הוא עולם מקום מאיים. אז אם ככה, אני צריכה להתגונן כל הזמן. אז אני לא אציל סמכויות, כי אז אולי אני אאבד משהו אז אולי כבר לא יצטרכו אותי, אז יקחו מישהו אחר. זאת אומרת, זה בן אדם שחי בתוך פחד מאוד גדול, בעיקר הפחד זה לאבד את מקום העבודה שלו, נכון? עיקר הפחד, כי הוא צריך את הכסף, הוא צריך לשרוד. אז זה מקום מאוד עצוב להיות בו, זה מקום מאוד עצוב להיות. בסדר? שכל מה שמעניין אותי זה הצ'ק, ואם לא, אז כאילו שיש לזה באמת משמעות הישרדותית. זה לא כמו אותו מלצר שאם יפטרו אותו, אז אבא שלו ניתן לו 2,000 שקל כדי שהוא יגמור את החודש. בסדר? אין מי שישלם לו. הוא צריך בעצמו לדאוג לזה. ואז זה חיים בחרדה, בפחד,
זה עובד שלא מאציל סמכויות, הוא כל הזמן בלחץ, בסטרס מאוד גדול, כל הזמן צריך לשמור על מקום העבודה שלו. אוקיי, המימד הבא זה היחסים, וכאן, כשאני אומרת חברות ואחווה, זה כאילו נשמע מאוד נחמד, אבל לא זאת הכוונה. הכוונה היא שאנחנו רוצים מערכות יחסים עם אנשים, תחשבו מה היה המימד הקודם. אני רוצה מערכות יחסים עם אחרים, לא בגלל שאחרים באמת מעניינים אותי, אלא בגלל שהם יכולים לעזור לי בעניין של ההישרדות. זאת אומרת, יש כאן משהו שהוא מניפולטיבי, זאת אומרת, כן, זאת אומרת, אני לא רוצה להיות חברה שלכם בגלל שאתם נחמדים, אלא אני רוצה להיות חברה שלכם כי ככה אני אשאר להיות מרצה. למשל, עכשיו, אנחנו מכירים את זה גם לא מתוך עולם העבודה, שהרבה פעמים אנחנו מקיימים מערכות יחסים כאלה עם אנשים אחרים, זאת אומרת, לפעמים שומעים, הוא רופא, כדאי להיות איתו בקשר, אולי פעם נצטרך, נכון? או הוא עורך דין, אז שווה שנהיה איתו בקשר, אולי פעם נצטרך. זאת אומרת, אני לא רוצה להיות חברה שלו בגלל שהוא בן אדם נחמד, אני רוצה להיות חברה שלו כי אולי פעם אני אזדקק לו, נכון? אז זה הסוג מערכות היחסים שאני מתכוונת בלבל הזה של מערכות יחסים. לא מערכות יחסים אמיתיות, אלא יש בהם מניפולציה. מה? נכון, נכון, נגיד שעבודה, נכון, מתוך מקום של אינטרס אישי, וזה בא מהמקום של החרדה, נכון? תחשבו. עכשיו, בן אדם שנמצא במקום הזה, אז הוא מבין שהוא צריך לשמור על מערכות יחסים נחמדות, חביבות, עם קולגות ואחרים. בדיוק, הוא יצא מגדרו כדי זה, הוא אף פעם לא יגיד את האמת שלו, שם הזה יפגע בחברות או יפגע בסיכויים שלו להמשיך ולשרוד במקום העבודה, הוא אף פעם לא יביע את דעתו האמיתית, הוא תמיד שומר על המקום שלו, זאת אומרת, הנאמנות שלו לקולגות היא הרבה יותר חזקה מהנאמנות שלו לארגון. נכון? הוא קודם כל צריך לשמור על מערכת יחסים טובה איתם, כי הם יעזרו לו לשרוד את הארגון. אז זאת אומרת, טובת הארגון היא פחות לנגד עיניו, הוא לא יגיד את האמת, נניח הולכים בדרך מסוימת, הוא לא יגיד, רגע, רגע, אתם הולכים, כי אז אולי הוא יפסיד את החברות שלהם, הוא יפסיד את החברות, אולי יפטרו אותו. אז מה, למה הוא צריך לעשות את זה? יותר טוב לו לשמור על מערכת יחסים טובה עם החברים, הקולגות אני מתכוונת, מאשר להגיד את האמת. בסדר? תחשבו על בן אדם כזה שהוא נמצא כל הזמן במגננה בעצם. בסדר? אז גם שהוא יוצר מערכות יחסים, הוא יכול ליצור מערכות יחסים שכלפי חוץ נראות מאוד נחמדות וחביבות וזה, אבל מה שמסתתר מאחורי זה, זה הצורך שלו באיזשהו ביטחון, בגלל שהוא נמצא במקום יותר הישרדותי בחיים שלו. בסדר? אני מניחה שאתם מכירים אנשים כאלה, לא? מכירים, לא? כן, הרבה מאוד אנשים נמצאים במקום הזה. כמעט כולם הם כאלה? שזה איזושהי צביעות, אבל אני כן מבין את ה... כן, זה באוטומט. שיוצרים קשרים חברתיים מתוך אינטרס. כן, לא בצורה כל כך... בוטה. האינטרס הוא לא רע. אני אשמור על יחסים עם המנהל שלי, אני אשמור על יחסים עם הקולגות שלי, זה לא אינטרס רע, זה אינטרס טוב. אני רוצה שיהיה לי טוב במקום העבודה שלי, שיהיה סביבה נעימה. אני יכולה... לא, זה לא חייב להיות, זה מה? כן, זאת אומרת, אני לא, אולי זה נשמע מהצורה שבה אני אמרתי, כאילו אני מדברת על זה ממקום רע, ולא התכוונתי. זאת אומרת, מבחינתו של העובד, זה המקום שלו. כאילו, אוקיי, כרגע אני נמצא במקום הזה התועלתני, ואני רוצה לשמור עם יחסים טובה עם המנהל שלי, עם הקולגות שלי, עם הצוות שלי שאני עובד איתו, כי... כי אני רוצה... אני רוצה שיהיה לי פה נעים, אני רוצה שהסביבת העבודה שלי תהיה נעימה, עם אנשים שאני בקשר טוב איתם. מה רגע, לא כולם ביחד, לא כולם ביחד, מה? לא, זה ברור, אבל זה בגלל שמבחינת המודעות שלו הוא נמצא במקום כזה. ברור שגם בארגון אחר הוא יעשה בדיוק את אותו דבר, זה לא קשור לארגון. זה קשור לבן אדם. בגלל זה אני קוראת לזה מודעות העובד, זה איפה, מהי רמת המודעות שלו. בסדר? זאת הכוונה. מה אמרת? כאילו, עניין, הוא מרגיש את זה כחובה, הוא חייב לצאת את היחסים האלה, ולא כבעלי וכי
אני מסכן את המקום שלי. אני עלול לסכן את המקום שלי. תראי, צריך פה, במה שאת אמרת, לעשות הבחנה בין שני דברים. זאת אומרת, יכול להיות שגם האנשים נחמדים ובא לי להיות איתם. זה סיפור אחר. זה סיפור אחר. את אומרת שלא, ממש לא בא לי להיות חברה שלך, אבל אני אתעלה על עצמי כדי כן להיות? למשל, כן. עכשיו תבינו, זה לא תמיד מודע לגמרי. זה לא תמיד מודע לגמרי. זאת אומרת, הבן אדם לא אומר לעצמו, ממש לא בא לי, אבל אני צריך לשרוד, אז אני... זה בסדר? הוא לא כתוב לו את זה בספר. אבל בפועל זה מה שקורה. יכול להיות שהוא לא מודע בכלל לזה שהוא מייצר את הקשר מתוך המקום של, של התועלת. נכון. יכול להיות שהוא לא מודע לזה שזה בא מהמקום של התועלת, אבל יכול להיות שהאנשים האלה במקום אחר הוא לא היה מתחבר איתם. בטוח so. שלא, נניח אם הם לא היו... לא, אבל אני אומרת, יכול להיות שיש אנשים, קולגות במקום עבודה, שנעים לך איתם. ואם נעים לך איתם, אז זה לא נכנס לתוך הקטגוריה הזאת. זאת אומרת, אם אני שומרת על מערכת יחסים טובה עם הבוס שלי בגלל שהוא בן אדם נפלא, אז זה לא זה. זה לא בא מהמקום של הפחד, אלא זה בא מהמקום, בן אדם באמת נחמד. אז אני מזמינה אותו לארוחת ערב, לא בגלל שאני רוצה שהוא יחשוב שאיזה נחמדה אני, ואז הוא ישמור על מקום העבודה שלי, אלא בגלל שהוא באמת בן אדם שמעניין אותי. אז יש פה הבחנה בין שני אלה. מאיפה הבן אדם מגיע? האם הוא עושה את זה מתוך הפחד? זה יכול להיות פחד שהוא לא מודע לו, בסדר? זה כמו שזה הופך להיות דבר רגיל, אז כאילו אנחנו לגמרי לא מודעים לזה. אבל אם היינו חופרים, נגיד הוא היה הולך לפסיכולוג ושוכב שם על הזה, הוא היה מגלה שבעצם המוטיבציה שלו היא באה מהמקום של הפחד ולא מהמקום האמיתי. בסדר? רוב האנשים לא מודעים למקום הזה שהם נמצאים. בסדר? ממשיכים? הנקודה השלישית זה הערכה עצמית. הערכה עצמית זה המקום שבו העובד רוצה להיות מוערך על ידי הארגון שבו הוא עובד. בסדר? זה די טבעי. רוצה סטטוס יותר גבוה. זאת אומרת, אנחנו כבר גם עולים מבחינת המקום עבודה שלנו, יותר לכיוון של קריירה ודברים כאלה, נכון? אנחנו רוצים להיות... אלה הם שלבים במודעות של עובד. זאת אומרת, אם דיברנו על פירמידה, זוכרת? דיברנו על פירמידה של מאסלו, אז כאן יש פירמידה של מודעות. עכשיו, שוב, אנחנו... לא חייבים להתחיל עם הישרדות וזה, אני יכולה להגיע ב... זה יכול להיות גם, בדרך כלל עובד לא יהיה במקום אחד, בשלב אחד. הוא יכול להיות בשניים, שלושה, לפעמים ארבעה שלבים. זאת אומרת, יש לו גם צדדים שהוא מפחד, אבל אולי יש לו גם צדדים של אחרים, אז הוא יכול להיות יותר מאשר בשלב אחד. אבל הרעיון כאן הוא רעיון של פירמידה. זאת אומרת שאנחנו מתחילים משלבים בסיסיים עד שאנחנו מגיעים אל השלב הגבוה. שזה... כן, אבל זה נכון, אבל מה שחשוב לי גם להבהיר זה שבן אדם לא חייב להתחיל מלמטה. זאת אומרת, לא כולם מתחילים מהישרדות. יש אנשים שמתחילים בשלבים יותר גבוהים, לא כולם מתחילים מהמקום של הפחד. בסדר? אז בן אדם יכול להתחיל אולי דווקא מהערכה עצמית, מהמקום הזה שהוא בא למקום עבודה, והוא ישר רוצה שיבינו שהוא עובד טוב ועובד ולהעריך אותו וכן הלאה. בסדר? זה לא חייבים להתחיל מלמטה. אבל זה אומר שהחלק ההישרדותי שלו נפטר, והחלק של הפחד שיפטרו אותו נפטר. זאת אומרת, הוא כבר בא ממקום יותר חזק, יותר יציב, מבחינת ה... למשל, כן, בערכה עצמית כבר הבן אדם הוא יותר יציב. על כל פנים, הנושא של הערכה עצמית זה שהעובד רוצה להרגיש מוערך. הוא רוצה להיות מוערך על ידי הארגון, הוא רוצה סטטוס גבוה, הוא רוצה יכולת, יותר אחריות על דברים, נכון? והוא רוצה שיעריך אותו, שיגידו, הנה זה עובד מצטיין. עכשיו, אז הוא משקיע את הנשמה במקום העבודה שלו, כי גם כבר הוא רואה בזה קריירה ואיזה מנוף להגשמה עצמית וכן הלאה. אז זה העניין של להיות מוערכים. אנחנו רוצים שהארגון יעריך את הביצועים שלנו, את היכולות שלנו, את מי שאנחנו. הנקודה היא
שהרבה פעמים זה יכול לגלוש, זה יכול, זה לא חייב, זה יכול לגלוש אל המקום השלילי, במובן הזה שהעובד משקיע כל כך הרבה שעות במקום העבודה. אתם יודעים, יש כאלה שיש להם טיסות אינסופיות, או שעובדים הרבה מאוד שעות, ואז הם לא רואים את המשפחה, הם לא רואים את הילדים, ואז אחרי 40 שנה הם פתאום מגלים שהילדים שלהם כבר גדלו וכן הלאה, ופתאום הם רואים, אחרי שהם יצאו לפנסיה, שבעצם הם לא מכירים ממש את הילדים שלהם. דרך אגב, מה שיכול להוביל לטרנספורמציה במקום הזה, זה שמשקיעים הרבה מאוד עבודה, ואז האישה אומרת לו, אם אני כבר במילא לא רואה אותך, אז למה שאני אחבס לך את הגרביים? אז לך. אז זה יכול כמובן לייצר את זה. זאת אומרת, הבעיה שיכולה להיווצר, לא חייבת, בסדר? זה לא חייב. זה יכול להיות חיובי, בן אדם משקיע את כולו במקום העבודה שלו, כי זה מנוף להגשמה עצמית. אבל זה יכול לגלוש אל המקום, ופה צריך להיות ערים לסכנה, שהולך לאיבוד האיזון בין הבית, המשפחה והקריירה. זאת אומרת, שבן אדם משקיע את כל כולו בתוך הקריירה, ושוכח מזה שיש לו משפחה, יש לזה בסופו של דבר מחירים מאוד מאוד כבדים. או שהמחירים האלה מתגלים מיידית, או שהמחירים האלה מתגלים יותר מאוחר, אבל יכולים לשלם מחירים מאוד מאוד גבוהים על הדבר הזה. זאת אומרת שמשקיעים, אתם יודעים, יש כאלה שעובדים את ה-12-15 שעות ביממה, שוכחים בכלל ללכת לישון, שוכחים לאכול. כאילו כל כולם, בגלל ש... בסדר, השאפתנות שלהם היא מאוד גבוהה, הרצון להישגיות מאוד חזק, אז פה יש סכנה. בסדר? הדינמיקה משתנה, כן. נכון, נכון. זאת אומרת, הם גם לא מכירים אותו והוא לא מכיר אותם. אז כן, אז זה הרעיון, שהבן אדם הופך להיות זר בתוך הבית שלו, ובגלל שהוא משקיע את כל האנרגיה שלו רק במקום העבודה, והרעיון כאן שאם אנחנו רוצים להיות עובדים טובים, דרך אגב, זה גם נכון, אז האיזון הזה הוא מאוד מאוד חשוב. האיזון בין בית למשפחה, בין בית לעבודה, הוא איזון מאוד מאוד חשוב. יש הרבה מאוד מחקרים, ואני גם אראה לכם כמה, מנהל טוב הוא מנהל שיודע להשקיע גם במשפחה שלו. זאת אומרת, לא רק במקום העבודה שלו. ויש יותר ויותר מחקרים שמראים את זה, שהאיזון הזה הוא איזון חשוב, גם מבחינה נפשית, וגם זה גם מבחינת הביצועים במקום העבודה זה חשוב. כי כשהבן אדם הוא יותר מאוזן, אז הוא יכול לקבל החלטות בצורה יותר טובה, מאשר אם הוא כל כולו רק שם, ואז הוא לא רואה ימינה ושמאלה, ואז הוא יכול בקלות לטעות, כשהוא יותר פתוח, שהוא נח, שהוא יוצא לחופש, שהוא מעברר את הראש, אז הוא יכול לקבל החלטות יותר טובות, מאשר אם הוא כל הזמן שם, והוא לא מוכן לצאת אפילו לחופש. אתם מכירים את האנשים האלה? הם לא יוצאים לחופש. העבודה תתמוטט אם הם לא...